אדם נפטר ומשאיר מאחוריו קרנות השתלמות, ביטוחים פנסיונים וכולי, אבל צוואה הוא לא משאיר. האם היורשים שלו זכאים לקבל חלק בעיזבון הזה? שלום לעורך דין גיל שחף. שלום אדי. מתמחה בדיני משפחה, מנהל את פורום דיני משפחה באתר הפורומים המשפטיים. עורך דין שחף, שאלה שנשאלה לאחרונה בפורום, חוזרת על עצמה, אני רוצה להציג אותו בפניך. שלום רב, אמי נפטרה לפני חודשיים, היא לא השאירה צוואה אחריה. ידוע לי ולאחיי על קרן השתלמות שהייתה לה, על ביטוחים סיעודיים בחברת הביטוח שעשתה, וביטוח בקופת חולים. האם אנחנו זכאים לקבל כספים אלה כירושה, לאחר שנוציא צו ירושה? אדי, תראה, זו שאלה שהיא מצוינת. הרבה אנשים מתבלבלים בעניין הזה, ובואו ננסה לעשות פה סדר. כל מה שקשור בביטוחים, בקרנות פנסיה, בקופות גמל, זה לא חלק מהצוואה, זה לא חלק מנכסי העיזבון. אני מפתיע אותך. בעצם מה שקורה, אותם נכסים, קרן פנסיה, כספים שנצברו בקופת גמל, בקרן השתלמות, הם מחולקים בהתאם, אם זה קרן פנסיה, בהתאם לתקנון קרן הפנסיה, ואם זה קופות גמל, בהתאם למוטבים שאדם רשם כאשר הוא פתח את אותה קופת גמל. כלומר, השאלה אם הייתה צוואה או לא הייתה צוואה, אם ניתן צו קיום צוואה או צו ירושה, היא לא רלוונטית. אתה יודע שאדם שנפטר הוריש כספים בקופת גמל, צריך לגשת לקופת הגמל ולבדוק מי המוטבים. אם אתה אחד המוטבים, אתה יכול לקבל את הכסף מיד. יש לי שתי שאלות שמתעוררות כאן אצלי בהקשר לעניין הזה. קודם כל, השאלה הראשונה היא, מניין לנו לדעת? יורשים כדין, האם הם אמורים לקבל איזושהי הודעה מקרנות כאלה ואחרות שהצטברו עם כספים לטובת אדם שהסתלק לעולמו? כן, בדרך כלל, קופות הגמל וקרנות הפנסיה, הם הרי יודעות מי הם המוטבים, הם מבצעות פנייה לאותם מוטבים, אבל גם בדרך כלל מדובר באנשים קרובים, ואתה יודע למי אמא או למי אבא, איפה יפרישו כספים ואיפה הם חסכו ומי קרן הפנסיה, ואפשר לראות את זה גם מתדפיסי בנק. יש דרך לעלות על הדברים האלה. אני רוצה לקחת אותך לעוד מקום אחר. חשבון בנק. חשבון בנק לכאורה כן צריך להביא צו קיום צוואה או צו ירושה, ובהתאם לא לחלק את הכספים שיש שם. אבל לפעמים בחשבונות הבנק אנחנו חותמים על סעיף אריכות ימים. בעל ואישה פותחים חשבון וחותמים על סעיף אריכות ימים, והסעיף הזה אומר את הדבר הבא. אם אחד מאיתנו הולך לעולמו, כל הכסף שיש בחשבון עובר לצד השני. גם חשבון הבנק הזה, כאשר יש סעיף אריכות ימים, הכספים שם הם לא חלק מהעיזבון. הם לא חלק מהעיזבון, וצו קיום צוואה או צו ירושה לא רלוונטיים לגביהם. אז גם לגבי חשבונות בנק. ולשאלה השנייה, שרציתי לשאול אותך קודם, מה קורה כשלא נרשם בתקנון של אותה קרן למי הכספים מגיעים? האם גם אז כספים שנצברו בקרן השתלמות הם לא חלק מירושה, חלק מעיזבון? אז אני אומר ככה, תראה, אותם קופות גמל או קרנות פנסיה לא פותחות את הפוליסות או את החסכונות בלי שיש מוטבים. אבל מה שאנחנו יכולים לראות הרבה פעמים זה שאדם לא רושם שמות של אנשים ספציפיים, אלא הוא רושם, אני מבקש שהכספים אחרי שאני הולך לעולמי יחולקו לפי ירושה על פי דין, או לפי צוואה שתהיה, ואז פועלים בהתאם. זה אנחנו רואים הרבה פעמים כשאדם הולך לעולמו. תודה רבה לעורך דין גיל שחף. תודה אדי. שאלות נוספות שיש לכם בנושאים שקשורים בירושה, בדיני משפחה, פנו אלינו לפורום דיני משפחה. נשמח לעמוד לרשותכם. תשמע, הנושא הזה של קרנות השתלמות, זה קטע. ושל... קטע לא נורא.